שהיום הילולה שלו היה עכשיו ביום שבת, לפני יומיים, עם הרב עובדיה זצ"ל. הוא כותב שלפני ביאת המשיח יהיה בעולם בלבול גדול. כל היהדות תהיה תלויה כמו על שערה, עומדת על חוט השערה. ומה העצה שהוא נותן להינצל ככה בימות המשיח? אז הוא נותן עצה, איך להחזיק ולחזק את האמונה. מה הוא אומר? כל שבת קודש להתאסף ולספר מדרכי הצדיקים. לספר מעשיות וסיפורי צדיקים. ככה כותב רבי ישראל מרוז'ין. אומר האדמור מרוז'ין שהדבר מרומז בפסוק שאמר יעקב אבינו לבנים שלו, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. מה זה אספו? זה מלשון אספה, תעשו לכם אספות. את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, יקרא מלשון קרא וצונן. כדי שלא תבואו לידי קריאות בעבודת השם, מה תעשו? תתאספו ביחד. זה התרופה לתחזק את האמונה באחרית הימים. ואיך הוא סיים את השיחה שלו? הוא אומר, אני מתנה איתכם עכשיו שלושה דברים. התנאי הראשון, שאתם תקיימו את מה שאני אומר לכם. התנאי השני, שאתם תזכרו את מה שאני אומר לכם. והתנאי השלישי, שאתם תספרו את זה לאחרים. תספרו את הדבר הזה לאחרים. סיפורי מעשי הצדיקים יחזק, והוא מחזק אותנו באחרית הימים. הוא יעזור לנו לא להתבלבל מכל רוח שנושבת. הנה עכשיו שמענו כמה סיפורים על הרב עובדיה, כמה וכמה התחזקנו, שניהם באותו יום. אז בוא נראה איך, מאיפה נולדה בכלל שושלת רוז'ין של רבי ישראל מרוז'ין. אז התלמיד של הבעל שם טוב הקדוש, התלמיד הגדול של הבעל שם טוב הקדוש, המגיד ממייזריץ', הוא ראה איזה יום את אמא שלו בוכה. בוכה, בוכה, בוכה. הוא שאל אותה, אמא, למה את בוכה? אז היא אומרת לו, נשרף הבית. אז אמר לה, אוקיי, זה עצים ואבנים, למה את בוכה? אז היא אומרת, לא, העצים והאבנים לא מעניין אותי. אבל בפנים הייתה את מגילת היוחסין העתיקה של המשפחה שלנו, שהיא מגיעה עד דוד המלך. עכשיו היא נעלמה בשריפה, נשרפה, וכל זה נעלם, על זה אני בוכה. אמר המגיד ממייג'ריש לאמא שלו באותו מעמד, תקשיבו טוב מה הוא אמר לה. הוא אמר לה, אמא, אל תבכי. אני מבטיח לך שכשאני אגדל, אני אכתוב לך מגילת יוחסין חדשה שהיא תתחיל בי. ובאמת השושלת מאז לא פסקה. ובאמת המגיד ממייזריץ' הוא היה לראש של שושלת של צדיקים וצדיקים גדולים. למגיד ממייזריץ' היה בן אחד, לבן הזה קראו רבי אברהם המלאך. והנכד הכי מפורסם מבין הצאצאים שלו, מי היה? רבי ישראל מרוז'ין, של המגיד ממייזריץ'. רבי ישראל מרוז'ין הוא ייסד את שושלת רוז'ין. הוא נולד בפרוביץ' לאבא הצדיק שלו רבי שלום, שהיה הבן של רבי אברהם המלאך. ולאמו חווה, נכדת רבי נחום מצ'רנוביל. הוא ענין. מימי ילדותו עד יום הסתלקותו, יש לו סיפורי פלאים שלא מפסיקים. אבא שלו נפטר עוד שהיה ילד, והוא התחנך על ידי האח הגדול רבי אברהם, שזה היה ממלא מקום אבא שלו. רבי ישראל מרוז'ין, הוא היה למנהיג חסידי כבר בגיל 16. הוא הנהיג מתוך כישרון, היה לו כישרון, היה מנהל מלידה, כישרון ארגון. והוא בנה את המרכז החסידי. הוא עורר את ההתפעלות של צדיקי האזור, שהם שיבחו מאוד את הדבקות שלו בהשם ואת הקדושה העילאית שלו, ובתוכם זקן הצדיקים שחי אז באותה תקופה, בעל האוהב ישראל, רבי אברהם יהושע אשיל מאפתא. האוהב ישראל מאפתא, הוא כמה הוא שיבח אותו. את החצר שלו כמובן, הוא קבע בעיירה שנקראת רוז'ין, היא נמצאת באוקראינה, היא הייתה תחת אז שלטון רוסיה. שם הוא בנה לעצמו, תקשיבו טוב, זה משהו מיוחד בשושלת רוז'ין, הוא בנה לעצמו ארמון. ארמון מהודר עם כיסא מלכים, וריית אותו בריאות של מלכים, בכלים מהודרים. ודרך אגב, הוא גם היה מתלבש בצורה נאה ביותר, היה לו כרכרה נאה ביותר, כמו מלך מתנהג. אלפי חסידים נערו אליו מקרוב ומרחוק. הוא הנהיג את הבית שלו בהרחבה, הוא היה נוסע במרכבה נאה, הוא היה אפילו מחזיק אצלו להקה של מנגנים, קבוע, בצורה קבועה. כל המעשים האלה, וגם המנהג שהיה לעבוד עבודה גופנית שעה אחת בכל יום, היה נוהג לעבוד כל יום שעה, עובד שעה גופנית כל יום, בעיקר בדבר הזה שנקרא חטיבת עצים. זה היה המנהג שלו. הבינו וראו החסידים שלו, ראו בדבר הזה, בכל ההנהגה שלו, בן אדם אחר יגיד, מה, הוא חושב את עצמו, זה, חסידים שלו לא ראו את זה. ראו, הוא עובד שעה ביום מחטיבת עצים, והוא בנה לו ארמון, ראו דבר אחד, כל העניין שלו וכל הדבר שלו זה להרבות בכבוד שמיים. לזה הוא מתכוון, ובאמת היה נראה שההשפעה שלו גדלה מיום ליום, ואפילו השרים והנסיכים מאומות העולם היו חולקים לו כבוד של מלכים. אבל מה? בשונה מכלל החסידות, עבודת השם שלו הייתה קצת שונה מהדרך המקובלת בדרך החסידית. לדוגמה, לעניין תפילה, הוא היה מתפלל בשקט ובמתינות.
הוא היה מתפלל ממש בשקט, לא היו שומעים אותו. כל החסידים, מה הם עושים? שירים, ריקודים, כפיים, תמחה כף, תמתק את הדינים. הוא היה מתפלל בשקט, בשקט, בשקט. ובלי התלהבות וקביצות והכל, ממש בשקט. הגוף שלו לא היה זז. היו אומרים לו, רבל, למה אתה שונה? למה אתה עושה ככה? אז הוא ענה, יש צדיק שהוא כל כך ירא מהשם יתברך, שאפילו מפחד להזיז את האיברים שלו. אז הוא, התפילה שלו הייתה בשקט, והוא היה נוהג על פי רוב להתייחד בחדר שלו בשעת התפילה. היה מתפלל לבד, מתפלל בשקט, בשקט. עברו 25 שנה אחרי שהוא מניג את החסידות, והקהל חסידים שלו הוא מתעצם, ויש כבר לרבבות ולאלפים, ואז כמובן שמתבייתים עליו יותר, ומישהו הסתכל עליו בעין לא טובה, והלשין עליו, ואמר שהוא רוצה למלוך על ישראל, וברוסיה אוי ואבוי לשמוע למלוך על ישראל, ישר לקחו אותו וזרקו אותו לקלבוש, לקחו אותו, שמו אותו בכלא. הוא ישב במאסר 22 חודשים, כמעט שנתיים, חלקם בקמיניץ וחלקם בקייב. כשהוא שוחרר מהמאסר, הוא עבר לעיירה שנקראת קישינוב, ומשם הוא עבר לעיירת יאסי, ולבסוף הוא בנה מחדש את החצר שלו, איפה? בעיירת סדיגורה. זה הקשר בין רוז'ין לסדיגורה, והוא בנה את העיירה הזאת בסדיגורה בהצלחה רבה. אחד הסיפורים המפורסמים שמספרים על רבי ישראל מרוז'ין, שיש בו כמה גרסאות, אנחנו נספר אחד מהגרסאות, ככה שלחה לי הרבנית שאלתיאל את החומר הנפלא הזה, וככה מסופר. סיפר רבי ישראל מרוז'ין, בימיו של הבעל שם טוב הקדוש, היה מקרה של פיקוח נפש, שהיה איזה בן אחד יקיר ונחמד לאמא שלו, והאבא הגיע לבעל שם טוב הקדוש, ואמר, תשמע, ילד חולה, הוא ממש על סף מוות, בבקשה, תיתן לי רפואה. ציווה הבעל שם טוב הקדוש לעשות נר של שעבה, לקח את הנר של שעבה ונסע ליער, הוא לקח את הנר והדביק אותו על אחד האילנות ביער, עשה איזה כל מיני עניינים, כל מיני ייחודים, כל מיני דברים של הבעל שם טוב, והוא התפלל לרפואת הנער ופעל ישועות בסייעתא דשמיא, ברוך השם, הנער ניצל. ושוב קרה הדבר, אותו סיפור, קרה מעשה כזה, הוא מספר רבי ישראל מרוז'ין אצל סבא שלי, המגיד הגדול ממייזריץ', והוא גם עשה אותו דבר, כמו שעשה הבעל שם טוב הקדוש. הוא לקח את הנר שעבה, הלך ליער, תלה אותו על איזה עץ, ואמר ייחודים וכוונות שעשה הבעל שם טוב הקדוש. איזה, אבל הוא המגיד ממייזרי שאמר, הייחודים והכוונות שעשה הבעל שם טוב הקדוש, אני לא יודע. מאיפה אני יודע? זה הבעל שם טוב הקדוש, זה הרב שלי, הוא גדול ועצום. אבל אני אעשה על סמך הכוונה שעשה, כמו שעושים כל הזמן לשם ייחוד, על סמך, על דעת רבי שמעון בר יוחאי, על דעת רבי יצחק לוריא אשכנזי, הוא אומר, אני עושה על דעת הבעל שם טוב הקדוש, כי את הכוונה שלו בעצמו אני לא מכיר. ונתקבל גם כן, אותו אחד ניתה לו ישוע. והדבר השלישי הזה קרה פעם שלישית אצל הרב הקדוש רבי משה לייב מסאסוב, שהיה גם אחד מהתלמידים הגדולים של המגיד. וכך הוא אומר, אנחנו, אני אין לי כוח אפילו לעשות מה שעשה המגיד. איך אני אכוון לדעת הכוונה של הבעל שם טוב? מאיפה אני יודע? לא יודע. אז מה אני יכול לעשות? אני אספר את המעשה. אני אספר את המעשה עצמו שהיה אצל הבעל שם טוב ואצל המגיד, והקדוש ברוך הוא יתברך יעזור לנו. ובאמת ככה היה. הוא סיפר את המעשה, והילד נפטר, והילד ברוך השם הוא יצא לחיים טובים ולשלום. שלושה צדיקים עשו את המעשה, הבעל שם טוב הקדוש, המגיד ממייזריץ' ורבי משה לייב מסאסוב. וכשזה קרה אצל רבי ישראל מרוז'ין, כשנתבקש רבי ישראל מרוז'ין לאותו עניין של ביקוח נפש, מה הוא עשה? הוא ישב על כיסא הזהב שלו, היה לו כיסא זהב שבארמון שלו, ואמר, אנחנו לא יודעים כלום, לא יודעים איך לעשות, לא יודעים שום דבר, אבל לא יודעים אפילו לקחת את הנר ולשים, לא יודעים כלום. אבל אנחנו יודעים את הסיפור של המעשה, את הסיפור של המעשה אנחנו מכירים. אז אנחנו נספר את הסיפור של המעשה, והשם יתברך יעזור. ומספרים שההשפעה של רבי ישראל מרוז'ין, שהיא לא נפלה מהשלושת הצדיקים הקודמים שסיפרנו עליהם. הוא עשה אותו דבר והילד ניצל. זה מופיע בספר נר ישראל. הרב הקדוש מרוז'ין והבנים הקדושים שלו היה דרכם בקודש מימים ימימה, מראש השנה ועד אחרי שמחת תורה, לדבר ולספר סיפורים על מי? על רבי יצחק לוי מברדיצ'ב, על סנגורם של ישראל. למה? הם היו אומרים, כשאנחנו מספרים את זה עכשיו, זה מסוגל להמתיק את הדינים, כי רבי יצחק יש לו היכל של סנגוריה בשמיים. אז כשמספרים ממעשיהם של הצדיקים ועוד מרבי יצחק לוי מברדיצ'ב, ממתיקים את הדינים, וככה היו עושים מראש השנה עד אחרי שמחת תורה. צדיקי העולם שחיו בימיו של רבי ישראל מרוז'ין הריצו והקדישו את השם שלו, וגם הביאו את התהילה שלו, שהשם הקדוש שלו הוא נרמז מתי ואיפה? בראשית תורתנו הקדושה, במילה בראשית, כמו שכותב הגאון מבילנה, שכולנו מופיעים בתוך בראשית, במילה בראשית. איך זה מופיע בבראשית? אז אמרו, בראשית זה ראשי תיבות, אור תורת רבנו ישראל בן שלום.
זה בראשית, זה רבי ישראל, מירוז'ין. נולד לו ילד, ולילד שלו הוא קרא יעקב. למה הוא קרא לו יעקב? אז אחרי ברית המילה של הרב הקדוש מסדיגורה, אמר הרב הקדוש מירוז'ין, הבעל שם טוב הקדוש אמר, אם לא יתגלה ויבוא משיח צדקנו עד 60 שנה אחרי שהוא נפטר, אז הוא יהיה מוכרח לבוא עוד פעם לזה העולם. והבעל שם טוב הקדוש נפטר בשנת תף, קוף, חף. ועכשיו השנה, הוא אומר, זה השנה, עברו 60 שנה, עכשיו זה שנת תף, קוף, פי. עכשיו נולד ילד, אז אני רציתי לקרוא לו על שם הבעל שם טוב הקדוש, כי הבעל שם טוב הקדוש אמר שיבוא אחרי 60 שנה, אז איך צריך לקרוא לו? ישראל. אבל אני לא יכול לקרוא לו ישראל, כי השם שלי זה ישראל, ישראל רבי ישראל מירוז'ין. לכן איך אני אקרא לו? אני אקרא לו יעקב. למה? כי יעקב וישראל אחד הם. אז מהיום לא יקרא שמך יעקב, אלא ישראל יהיה השם שלך. וגם נתתי לו את השם אברהם, שיש לו את הנפש של הבעל שם טוב הקדוש, והמוח של רבי אברהם מברוידה. ככה הוא קרא לו, יעקב אברהם. יעקב במקום ישראל על שם הבעל שם טוב, ואברהם על שם רבי אברהם מברוידה. אז הנה, ברוך השם, קיימנו את הבקשה של האדמור מירוז'ין לחזק את האמונה על ידי סיפורי צדיקים, ועל ידי זה שאנחנו מספרים אותם לאחרים. אז עכשיו אנחנו סיפרנו, ואתם עכשיו תספרו אותם לאחרים. זה יהיה לעילוי נשמתו של רבי ישראל מירוז'ין, שעדיין אנחנו נמצאים בתוך התפר של השלושה ימים מההילולה שלו. לרבי ישראל מירוז'ין בן רבי שלום ואימו הצדקת חווה, יהי רצון שזכותו תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחינו.